כן, בואו נראה את הפתרון של השאלה הזו. נסביר קודם מה זה פרבולת הזזה. לפני שנתייחס פרבולת הזזה, אנחנו יוצאים מנקודת מוצא של פרבולה כזו. מה זאת אומרת פרבולה כזו? למשל, y שווה 2x בריבוע. y שווה חצי x בריבוע. כן? פרבולות מהסוג הזה. אתם רואים a, במקרה הזה זה 2. במקרה הזה a זה חצי. פרבולות שנראות מהצורה הזו של y שווה ax בריבוע, זה פרבולות שהקודקוד שלהם עובר דרך ראשית הצירים. הוא נראה ככה. הקודקוד עובר דרך ראשית הצירים, כלומר בנקודה 0, 0. או אם a שלילי, אז זה עובר בצורה הזו. אם ה-a הוא שלילי, אז הקודקוד היא תהיה הפוכה, והקודקוד שלה יעבור ב-0, 0 בכל מקרה. עכשיו, מה זה פרבולת הזזה? זה נוסחה של פרבולת הזזה. מה אומרת הנוסחה הזו? בואו ניתן דוגמה. אומרים לנו, בואו נזיז את הפרבולה הזו, הפרבולה המקורית, 4 יחידות שמאלה. 4 יחידות שמאלה, כלומר פה למינוס 4. אני בא לנוסחה הזו, בנוסחה הזו P מייצג הזזה, בכמה הזזנו את הפרבולה המקורית, ימינה או שמאלה. אז במקרה שלנו, הזזנו את זה 4 יחידות שמאלה. 4 יחידות שמאלה, זאת אומרת ש-P הוא מינוס 4. P מייצג הזזה ימינה-שמאלה. אם היינו מזיזים את הקודקוד ימינה 4 יחידות, ימינה, היה לנו פה פלוס 4. בואו נמשיך, נשחק עם הפרבולה הזו. לא הזזנו אותה רק 4 יחידות שמאלה, אלא מבקשים להניח גם 4 יחידות למטה. 4 יחידות למטה. כלומר שהקודקוד יהיה פה. אז הזזנו 4 יחידות שמאלה, 4 יחידות למטה. K מייצג הזזה של הפרבולה המקורית למעלה ולמטה. כמה יחידות הזזנו למעלה או למטה? במקרה שלנו, הזזנו 4 יחידות למטה. 4 יחידות למטה יהיה מינוס 4. K יהיה מינוס 4. אז בסך הכל הפרבולה הזו, מה שקרה, הקודקוד עבר לנקודה הזו, והיא נראית בערך ככה. בואו נראה מה יהיה הייצוג שלה. אנחנו באים לנוסחה הזו ופשוט רושמים y שווה a, a מה שהיה המקורי. למשל, אם היה לנו 2x בריבוע, אז a זה 2. a זה המקדם של x בריבוע. אני רושם פה 2x מינוס, שימו לב, אני רושם את המינוס של הנוסחה. ואז אני רושם את p. p זה, אמרנו, מינוס 4, כי הזזנו 4 יחידות שמאלה, ולכן מינוס 4. פלוס, אם נעשה פה בריבוע, פלוס k. k זה מינוס 4, כי הזזנו 4 יחידות למטה. אם זה היה 4 יחידות למעלה, זה היה פה פלוס. בואו נסדר את זה, y שווה 2 כפול x מינוס ומינוס זה פלוס 4 בריבוע, ופלוס ומינוס זה ייתן לנו מינוס 4. שימו לב פה, כאשר אתם רואים ייצוג אלגברי כזה, של פרבולה כזו, ואתם רואים פה פלוס, יש לנו נטייה לחשוב שהזיזו אותה ימינה 4 יחידות. לא. זה, אם אתם רואים פה פלוס, זה הזזה שמאלה, הזיזו אותה שמאלה. למה נוצר פה פלוס? בגלל הדבר הזה. יש מינוס של הנוסחה, ומינוס של הזזה שמאלה. ולכן נוצר פה פלוס. עכשיו, בואו נלך לשאלה הספציפית שבספר. נתונה לנו הפרבולה המקורית זו, ולכן מבחינתנו a זה מינוס 1.2. a זה המקדם של x בריבוע. בואו נרשום פה את הנוסחה של הפרבולת הזזה, x מינוס p בריבוע פלוס k. הפרבולה הזו, המקורית, אני עדיין מתייחס למקורית לזו, היא פרבולה הפוכה, בוכה, מה שאנחנו קוראים, כאשר הקודקוד שלה הוא בראשית הצירים. אמרנו, כל פרבולה שנראית מהצורה הזו, הקודקוד שלה בראשית הצירים. רוצים שהקודקוד יעבור לנקודה 3, 4. מה זאת אומרת 3, 4? זה אומר x, 3 ו-y, 4. x, 3, רוצים שנזיז את הקודקוד 3 יחידות ימינה. מה זה הזזה ימינה? הזזה ימינה זה p. והיות וזה 3 יחידות ימינה, אז זה יהיה 3. כמו כן, רוצים שנזיז למעלה
ארבע יחידות עד לפה, איפשהו. ארבע יחידות. מי מבטא הזזה למעלה ולמטה זה K. היות והזזנו למעלה, אז K יהיה 4. והנה הקודקוד, הפרבולה נראית בערך כך. בואו נלך לייצוג שלה ונרשום אותו. Y שווה. A זה בדיוק המקדם של X בריבוע המקורי. זה מינוס 1.2. X מינוס, אני רשמתי כרגע את המינוס של הנוסחה. P זה 3, מינוס 3, ופלוס K. K זה 4. לא לשכוח בריבוע, K זה 4, ולכן קיבלנו את הייצוג האלגברי של הפרבולה בסעיף א', שנראית ככה, וזה הייצוג, היא נראית ככה, וזה הייצוג האלגברי שלה. עכשיו, נעבור לסעיף ב'. אנחנו עדיין עם הפרבולה המקורית, זו הנוסחה הכללית. בסעיף ב', אומרים לנו במפורש, קחו את הפרבולה המקורית הזו, מינוס 1.2x בריבוע, ותזיזו את הקודקוד 1.8 יחידות שמאלה, הפעם שמאלה. לאן? לפה, מינוס 1.8. נזיז אותה שמאלה. בואו נלך רגע לנוסחה פה. P מייצג הזזה ימינה או שמאלה. במקרה שלנו, הזזנו שמאלה, ולכן P יהיה 1.8. ומבקשים מאיתנו עוד דבר, שנזיז אותה 3 יחידות למטה. בנוסף, גם 3 יחידות למטה, זאת אומרת למינוס 3. מי פה מייצג הזזה למעלה למטה? זה K. היות והזזנו למטה 3 יחידות, אז K יהיה מינוס 3. הנה הקודקוד, הוא נמצא פה, ולכן הפרבולה החדשה תראה ככה, והייצוג שלה יהיה ככה. Y שווה, נלך לנוסחה, A לא משתנה, כמו שאתם רואים. A זה מינוס 1.2. נרשום X ונרשום מינוס של הנוסחה. הנה המינוס של הנוסחה, רשמתי אותו, ואז נרשום את P. כמה זה P? מינוס 1.8 בריבוע. פלוס K. כמה זה K? מינוס 3. עכשיו בואו נסדר את זה. Y מינוס 1.2. X מינוס ומינוס זה פלוס 1.8 בריבוע. מינוס 3, פלוס ומינוס זה 3. כמו שאתם רואים, נוצר לנו פה פלוס, כי יש את המינוס של הנוסחה, ויש את המינוס של ההזזה שמאלה. ולכן כשאתם רואים ייצוג כזה של פרבולת הזזה, ואתם רואים פה פלוס, למרות שהנטייה זה שהזיזו אותה ימינה, לא, תזכרו שיש פה פלוס, בעצם הזיזו אותה שמאלה. ואז היה לנו מינוס של הנוסחה, מינוס של ההזזה שמאלה, ונוצר לנו פה פלוס. אז זה הייצוג האלגברי של הסעיף ב' והפרבולה נראית ככה, פה. עכשיו בואו נלך לסעיף ג', בסעיף ג'. מבקשים מאיתנו רק הזזה שלוש יחידות שמאלה. בואו נסתכל. קודם נראה את זה מוחשי בעיניים. שלוש יחידות שמאלה, זאת אומרת לפה, למינוס 3. לקחת את הקודקוד, להעביר אותו שלוש יחידות שמאלה. מה עם למעלה למטה? לא אמרו לנו להזיז למעלה למטה, ולכן הקודקוד יהיה פה. יישאר על ציר X. אז בואו נסתכל לנוסחה. הזזנו שלוש יחידות שמאלה. P, כמו שאמרנו, זה הזזה שמאלה וימינה, והיות והזזנו שמאלה שלוש יחידות, אז P יהיה מינוס 3. K זה הזזה למעלה ולמטה. והיות ולא הזזנו למעלה או למטה, K יהיה 0. עשינו 0 צעדים למעלה או 0 צעדים למטה. בואו נרשום את הייצוג האלגברי. במקום A, מינוס 1.2, זה קבוע, הוא לא משתנה, זה המקדם של X בריבוע. X מינוס, ושוב אני מדגיש את זה, כי אתם עלולים לטעות בזה, מינוס של הנוסחה, ואז אני רושם את P. כמה זה P? מינוס 3. פלוס, זה בריבוע, פלוס K, K שווה 0. מה נקבל? מינוס 1.2 כפול X, פלוס 3, כי מינוס ומינוס נותן לנו פלוס, בריבוע. זה הייצוג האלגברי של הפרבולה החדשה שהתקבלה. וגם פה, כמו שאתם רואים, נוצר לנו פה פלוס, והפלוס הזה מעיד על הזזה שמאלה. זה הכל, זו התשובה לשאלה הזו. אתם מוזמנים להיכנס לאתר קיבינימטיקה ולצפות בעוד פתרונות של ספרי הלימוד. זה הכל. ביי, להתראות.